כולנו מאמינים, בני מאמינים. וכולנו פה היינו בסוכות אבלים, כולנו פה היינו בבתי עלמין. כולנו פה יודעים שיש יום אחד שאליו כולם מגיעים. זה יום המיטה. זה לא סוד. בנו כופר קוראים לו פלוני, בנו מאמין קוראים לו אלמוני. כולם מגיעים לחלקת אדמה הבטוחה, עשרות סנטימטרים על מטר וסנטימטרים, מקום המנוחה, החלק לעולם הבא. כך אומרת הגמרא הקדושה, לא סתם בית העלמין נקרא בית העלמין. מה זה עלמין? עלמין מלשון ארמית עולם הבא. ואני פה בשיעור איתכם, באמת אצל איש מאוד יקר, עזבו את זה שהוא קפטן ביתר ירושלים, ועזבו את זה שהוא אהוב, וברוך השם, אני שם את זה רגע בצד. ואני באמת, באמת, המחנה המשותף, שאלתי את עידן לפני שהתחלנו לעלות את השידור, אז שאלתי אותו איך הקשר שלו עם אלי אוחנה. יש לו מזל שהוא פרגן לו, כי אני ידוע שאני אוהב את אלי. אלי ואני, זה חברות של הרבה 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 שנים, אני מדבר איתכם על כמעט 20 שנה. והמחנה המשותף מלבד זה שאתה והוא הייתם קפטנים ועדיין אתה קפטן ביתר ירושלים, אני רוצה להגיד לך משהו שאני מאוד שמח בך, שזה בעצם השיעור שאולי אחרי השיעור תבין שרק את זה תיקח איתך. המחנה המשותף ביניכם מלבד הקפטן זה החסד. אני לא יודע כמה אתה מכיר את אלי, אמרת שהוא איש אמיתי, מסכים, אמרת שהוא איש מדהים, מסכים, ממני עלי לי לא תוציא מילה רעה, מי שידבר עליו מולי גליץ' שאני עושה לו ברחבה. אבל אלי הוא איש חסד ענק. לא היה בן אדם שאני מכיר שאי פעם הפנית אותו לאלי והוא לא עזר לו. לא היה פעם בן אדם ש... איתי, אתה, לא... אתה גם מכיר. באמת, אתה יודע, עבודה זה עבודה, וחברים זה חברים. אתה יודע, מחוץ למגרש אומרים, זה לא מה שיש במגרש, חדר הלבשה, זה לא מה ש... אלי בן אדם שעזר לכל מי שזז. אלי, פעם איך אמר לי, אלי, אם רק לא הייתי עוזר, אם הייתי משאיר לעצמי מה שנתתי, הייתי בונה היום ארמונות בכל הארץ. אבל ברוך השם הוא לא מצטער, כי הוא יודע שארמונות לא לוקחים, אבל את המצוות, המעשים הטובים לוקחים. וזה בעצם מה שאומר אמר רבי יוסף בן קסמה, ככה אומרת התורה שלנו הקדושה בספר מתוק ביותר שנקרא פרקי אבות. הוא חלק מהמשנה שלנו, והוא אומר, פעם אחת הייתי מהלך בדרך, ופגע בי אדם אחד, ונתן לי שלום, והחזרתי לו שלום. והמשיך והמשיך, ופה אומר ואומר, ואז הוא מגיע ואומר, ולא עוד, אלא שבשעת פטירתו של האדם, אין מלווים לו לאדם, לא כסף ולא זהב, ולא אבנים טובות ומרגליות, אלא תורה ומעשים טובים, בלבד שנאמר. מי שלם אביא את הפסוק הזה. ואני פה באמת אומר, רגע, בוא נעצור. אנחנו כולנו חיים את העולם הזה, אוהבים את העולם הזה, כולם אוהבים לקום בבוקר, לקוס קפה שלהם, להנאה שלהם, לקנות, לעשות, לחוות, לראות, לשמוע. ופעם שאלו אותי מה, אמר לי רמנו, אתה מאמין בזה? אתה מאמין בזה שלא לוקחים איתנו כלום? אמרתי, תשמע, עובדתי שילד נולד לעולם, הידיים שלו סגורות, שהוא נפטר, ידיים פתוחות. מחנה משותף בין נולד לנפטר, זה שהוא בא, פותח, אין כלום, יוצא עם פתוח, בלי כלום, לא לוקח איתו שום דבר. אמרתי לו, אתה מסכים? אמר לי, כן. אמרתי, בוא אני אגיד לך עוד משהו. בוא, אני אדם ריאלי, אני עד לפני 11-12 שנה בערך, הייתי חילוני גמור, גמור לגמרי, יש בסדר גמור, אני הייתי הגמור, אחרים היו בסדר. אמרתי לו, תקשיב, אתה היית פעם בהלוויה? כן. היית בתי אבלים? כן. תגיד לי, מה מספידים אנשים שהיו עם מלא זהב הכסף? תגיד לי אתה. אומר לי, תראה, משקירים להם חסדים, לא, נו, זה מצוות, זה מעשים טובים. משקירים להם, נו, מה משקירים להם? אומר לי, וואלה, כמו שאמרת, פה במשנה. אני הייתי בהלוויות של אנשים תותחים. תותחים, דבר איתכם, עבריינים בכירים, מדבר איתכם על שחקני כדורגל, בכל מקום שהלכתי אליו, בין החילונים גמורים, בין החילונים לגמרי רחוקים, הדבר היחיד שמזכירים בהספדים וביום המיטה, זה את הדברים הטובים שהם עשו בחיים. אז אני נכנסתי לעומק הדברים, ואמרתי, אתה יודע מה? אני אתן לך דוגמה, אני בסדר? היית רוצה שאני אספיד את האח שלך? אמר לי, ברור. אמרתי לו, אל תיפגע. מה האח שלך עוסק? מלווה בריבית. הוא הורס משפחות, נכון? כן, אבל הוא גם עוזר רבנו. לא, אני מסכים איתך, נכון. הוא עוזר לארבע משפחות, הורס 400, בסדר, כן. אמרתי לו, תגיד לי, אחיך אוהב נשים? הוא אומר לי, אחי, מת על נשים. אמרתי לו, בסדר. ויש לו אישה? יש לו אישה. היית רוצה...
התחלתי להיכנס אותו למה שאחיו עושה. אמרתי, טוב, בוא נחשוב עכשיו שאחיך מחר בבוקר לא קם, קיבל דום לב. חס שלום, חס שלום. אתה מזמין אותי להספיד את אחיך. הרי הגמרא אומרת, אסור להספיד דבר שקר. אסור להגיד על מלווה בריבית, איזה איש קדוש הוא היה, בואי נא, איזה רחמן הוא היה, יו, איזה רחמן. פירק את כל העולם, איזה רחמן. אסור להספיד דבר שקר. המספיד יענש והנפטר נענש. אסור להספיד. הלך לעולם האמת, אסור להגיד עליו שקרים. יגידו, בוא תראה איזה שקרים מדברים עליך. חס שלום, בחורה עכשיו כל החיים שלו רקדה בפורום. מה עפה באוויר? מה? כל היום בכלוב. כל היום כמו יונה עם עלה של זית. איזה כל היום, כן. עכשיו היא נפטרת ואומרים לה, אוי רחלי, איזה קדושה היית, רחל אימנו, ממש. אשת חיל מי ימצא, עוד שתיים כמוך, הלך עלינו. אסור לשקר. אמרתי לו עכשיו, תחשוב שמחר אחיך נפטר ואני מגיע להלוויה. הנה, תחשוב שעכשיו מגיע להלוויה. הגעתי להלוויה, ואבא שלך עומד, ואתה עומד, והילדים של אחיך עומדים, והבנות עומדות. ואז אני, לא משקר, בא ואומר, רבותיי, יוסי יפיוף היה. איזה פוני הצידה. זה לא יוצא מהבית בלי ג'ל. זה כל בחורה שעוברת, מפיל אותה, זה חולה קטינות. מה, לא הייתה קטינה שהוא לא הגדיל אותה. איזה מכות אני קורא. עכשיו אני לא משקר. טוב, רבנו, לא מתאים. טוב. אספר לכם מי זה יוסי. מגדלי יור, שתי דירות. מגדלי נור, שתי דירות. מגדלי מי, ארבע דירות. וזה פה, מה, כל יום חפלות. מה זה היה? היה משאיר טיפים למלצרית 2,000 שקל. קטן עליו היה, יוסי היה לארג'. איזה עגבניות יזרקו לי לראש, אה? אבל לא שיקרתי. טוב, אמרו לי, רבנו, תגיד משהו, טוב, אתה יודע מה? היה מחליף רכב כל חצי שנה. ומה? איזה נשים היה מעלה לרכב. איזה נשים, כל אחת יש לה על חמת ריסים 400 סנטים קדימה. כל אחת ציפורניים מגרדת מפה עם הציפור. איזה... מה, זה חולה, כפר עליו היה יוסי? איפה יוסי, אתה חסר לנו יוסי? איזה אבנים אני אקבל? אבל לא שיקרתי. לא היה מישהו שהיה צריך כסף ויוסי לא הלווה לו ב-15% בחודש. איזה מכות אני? אבא של יוסי יקבל דום לב ממה שאני אומר. עכשיו יושב איתי האח שלו ואני מספר לו דוגמה, הוא נחרד, הוא אומר לי, מה, ככה? אמרתי לו, מה זה אמת? למה לשקר? אמרתי, תגידי, מה היית רוצה שאני אזכיר את ריחה יוסי בלוויה? רבנו, תגיד, דברים טובים שעשה. מה אתה רוצה שאני אגיד? אתה יודע, הוא הכניס ספר תורה לפני 3 שנים. ומה עוד? הוא מאכיל 4 משפחות כל חודש, רבנו, זה 4,000-5,000 שקל, אחי. לא, זה לא פשוט, זה לא 2 שקל. מה עוד? הוא אומר, אם הוא רואה איזה סקנה או משהו, הוא עוזר לה, ואם הוא שומע על יתומים, הוא מלביש אותם. זה מה שאתה רוצה שאני אזכיר? כן. אז למה יוסי אחיך, למה אחיך לא היה חי ככה כל החיים? תסביר לי. אם אתה רוצה שבסוף הימים אני אזכיר לו רק דקות ושעות שהוא עבר טובים, למה כל החיים את הרע שהוא עשה אתה לא רוצה שאני אזכיר? אז למה לא התביישת ביוסי שהוא היה חי? אתה מתבייש עכשיו שהוא נפטר, שאני אזכיר את מה שהוא עשה. למה לא התביישת שהוא היה חי? הרי מה נשאר מאדם? אתה עכשיו אמרת בעצמך, לא הלוואות, לא בתים, לא ממון, לא מרגליות, לא אבנים, לא כסף, לא זהב. את זה לא מזכירים כמה היה ליוסי. מזכירים ליוסי את המצוות, תורה, מעשים טובים שהוא עשה. אתה בעצמך מודה שאחרת לא היית רוצה שנזכיר לו ממה שהוא עשה. זאת אומרת, אתם נוכחתם לדעת ש... באמת, השער שלי לחיבור היה יפה, ועשיתי הרבה דברים יפים, אבל בסוף מה שהזכרו לי זה את הדברים שקידשו שם שמיים, שעזרתי למשפחות, ששמתי כיפה על הראש, אמרתי שמע ישראל, שדאגתי ש300,000 ילדים יהיה להם מה לאכול ולא יהיו עניים. אתה מבין שאחרי כל השער וסרט קפטן והחולצות שהחלפנו והחיבוקים שחיבקנו והניצחונות והגביעים והכל, גביע לא לוקחים לעולם הבא. אבל יש גביע אחד שהולכים איתו. זה תורה, מצוות ומעשים טובים. לא תוציא לי כיפה מהגרב.